בועז, מה קורה? אהלן ינון, מה שלומכם שם? איפה אתה? קיסריה, לא רואים? רואים. לא רואים. רואים, רואים. ראיתי לפי הקהל של שלמה ארצי מאחוריך. כן. תודה רבה לכם שם בירושלים. אנחנו כאן, עורך דין יורם שפטל. ערב מצוין. ארי שמה. אני שמח שאתם מתארחים. אתה צריך לזכור, לא מזמן. זה קרוב. כן, כן, בהחלט. מתארחים בישוב מגוריי. ישוב מגוריך, אתה תשלם על זה. אני הייתי בטוח שאתה גר באור עקיבא, דרך אגב. נשקפרנך. נכון, לא מסוכן, נהדר. דרך אגב, מערכת החינוך באור עקיבא טובה יותר מזו שבקיסריה. טוב, אז אנחנו, חברים, חזרנו. חזרנו לעשר בערב, כל יום. אנחנו כאן בערוץ 20, והערב כאן בקיסריה. מחר בירושלים, טיילים בארץ, כל הזמן. בוא נעשה איזה פתיח קצר ונתחיל, יש לנו. חזרנו, חברים, קיסריה על המפה. אנחנו כאן בשפטל, אצלכם בקיסריה, מזג אוויר נעים. נפלא. ואמרתי לך, לא ירד גשם היום בערב. הבטחת. בסדר, אתה מבטיח הרבה דברים, מעניין. בדרך כלל, כשאני מבטיח, אני מקיים. עוד מעט נלך להבטחת הבחירות. תשאל את אבישג. עוד מעט נלך להבטחות הבחירות. גם אז דיברת על ביידן, והאמת שכולם חלקו עליך וצדקת. זה צריך לומר בעניין הזה. שמה, מה אתה עומד ככה? תגיד לי. אלף קרלי, ובית אני רוצה לברך אותך. עברת חיסון שני, זה יפה מאוד. כן, תיזהר אתה עם הפעמים שאתה עושה לי כל הזמן ככה, לא לחזור על זה, הנה, התחיל. למרות שאתה צעיר ממני, עקפת אותי בתור, זה יפה. כמה אני צעיר ממך? וכמה וכמה שנים? וכמה אני ותיק ממך בארגוני הצלה? מה לעשות? מה לעשות? כל אחד והקומבינות שלו, סתם. אני לא ניסיתי. אני כבר למעלה משבועיים אחרי החיסון השני. אתה ירוק, מה שנקרא. ובזכות מי? ככה אומרים. בזכות מי? בזכות מי החיסונים? יורם. אבי ניסנקורן. לא, הוא גולן. לא, לפיד. לפיד. לא, ברל כצנלסון, בזכות קופות החולים. מפאי. בזכות קופות החולים. באמת תודה. צריך לומר תודה. בזכותם אנחנו יכולים לשדר פה. כל העולם מצלצל לברר איך זה מעשה הקסם הזה שכבר אצלנו שליש מהאוכלוסייה, כולל הילדים, אם אתה מכניס את הילדים שהם בכלל לא בסיפור, כן. שליש מהאוכלוסייה התחסנו בחיסון ראשון ושישית גם בחיסון השני. והוא בעיקר המבוגרים, זה יפה מאוד. אני אסתכל בפייסבוק, יש לך פריים יפה שם, הבאת היום מדוגם, חביבי. יש פריים מצוין, אני רק רוצה להגיד שאתמול בספר הפנים, שהודעת שהתוכנית חוזרת, אז היו הרבה תגובות של יש, אז אני לקחתי זכות גם בשמך, הודיתי לכל המגיבים, גם בשמו של יורם שפטל, שלא מנוי בספר הפנים. יפה. ראית? אוקיי. איזו אחווה. יוצא מהכלל. כן, ובאת על אדום היום, מעניין, זה אחר כך אנחנו מברר, אבל בכל מקרה, בואו חברים, קודם כל, תשמעו, אכלנו אותה. קלוימר. קלוימר, אבי ניסנקורן סיים, אכלנו אותה. תראה. עוד פעם אתה התחלת עם חיסון, תראה. סליחה, לפני שיורם יגיד שלוש דקות את הניסנקורן והכל, אני אגיד לך משהו אחד. רון חולדאי עשה לנו המון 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 דברים גרועים ואיומים. הרס לנו גם את אוסישקין, אתה יודע. אבל אני לעולם לא אשכח לו את הטובה שהוא עשה בזה שהוא העיף את יושב ראש ההסתדרות לשעבר, את שר המשפטים שהתיימר לומר שהוא לוחם למען הדמוקרטיה, בזמן שהוא היה הפודל קרב. של אנשי הכנופיית השלטון החוק, מה שרובי ריבין קרא, ועל זה נגיד לרון חולדאי, תודה, תודה, תודה רבה. כן, אבל כמובן... שלוש דקות הוא נתן לך. אבל כמובן שהמיזם הפוליטי אולי הכי כושל בשנים האחרונות שהיה, כי הוא מת עוד לפני שהוא נולד. נכון. כי אם אתה מכריז על עצמך כרץ, ועוד לפני שמגישים את הרשימות, אתה עומד בפחות מחצי אחוז אנשים שמוכנים להצביע בעדך, אני לא זוכר, והבטחה כזאת גדולה, ובכל זאת, תראה, ראש עיריית תל אביב 22 שנים, ולא ראש עיר גרוע, מוכרחים לומר, האמת. נכון. הוא לא ראש עיר גרוע. לא, הוא לא. אם כי הוא נבחר, כי כל הזמן התמודדו נגדו אנשי שמאל קיצוני. פעם אחרונה הורוביץ, למשל, כן? אין שום סיכוי שהורוביץ יזכה לרוב בקרב איזשהו ציבור בארץ. אין סיכוי כזה. וככה גם לפני כן הוא התמודד מול מועמד של חדש ועניינים. אבל, לכן,
איש בכל זאת עם איזה שהם נקודות פתיחה טובות. ניהול, ניהול מה שנקרא, כן, ניהול כן, בפוליטיקה. כן, ופתח אבל בסך הכל עם שמונה, ושוב אני לא אומר את זה עכשיו, אמרתי את זה מיד, מי שמתחיל בשמונה גומר מתחת לאחוז החסימה, אבל לא חלמתי שהוא גומר עוד לפני הגשת הרשימות ב-0.5%. יש שמועות אבל שהוא מתאחד עם החבר השני שלך, עם בוגי. סליחה, הרמטכ"ל רב אלוף משה יעלון. הלוואי. הלוואי. כמו שאני לא אומר ביבי, אז אני לא אגיד בוגי, זה הכל. תראה, אדון יעלון, אני לא אוהב להגיד בוגי, כי זה בוגי זה שם חיבה, ואני לא מחבב אותו בכלל. אז את צוות הטבע אני חייב לומר. כן, אני שותק, תמשיכו. אז יעלון זה גם כן, זה אדם שכמעט בטוח שנפטרנו ממנו. כמעט בטוח, כי אני לא רואה אף אחד שלוקח אותו. אף אחד. אולי, אולי יש התחברים איתמר בן גביר, גם אף אחד לא לוקח את איתמר בן גביר. אוי, אוי. לא, אני כבר לא יודע בפוליטיקה הזאת, זה הזיה, צריך לדבר על זה עוד מעט, כן. גם אם איתמר בן גביר, הוא לא יעבור את אחוז החסימה. וואה, אני אומר לך, אין שום סיכוי, והוא 0.3%. דרך אגב, חולדאי... שביעית מבן גביר. חולדאי ויעלון הרגו הרבה יותר ערבים מבן גביר. וואה. שמע, בן גביר, בן גביר, תמיד... בן גביר לא הרג. נכון. לא, לא, בן גביר תמיד מתיחים כלפיו ברשע. כן. באמת, רשע. גם הם לא הרגו, אגב, הם חיסלו. אתה לא שירתת בצבא. כן, לא רצו אותו. לא רצו אותו. הוא עשה שביתת רעב. אבל עזוב, בשביל להיות. הוא עשה שביתת רעב בשביל להיות, ולא לקחו אותו. אבל יורם, יורם, אתה יודע מה הבעיה? זה שהשמאל לא אוהב את בן גביר, למעט אפיזודה קטנה של חודש וחצי, שהם חשבו שישתו קולות לימין וירחו אותו. כן, ואז היה מצוין, כוכב. נכון, זה מילא. אבל הימין, גם סמוטריץ', שאני אומר לך שמבחינה מדינית, ולא רק מדינית, בכל מה שקשור ללהט"בים, הוא קיצוני הרבה יותר מבן גביר, לא לוקח אותו. כן. אני אגיד לך, זה עניין של עשרות שנים, של התנפלות יומיומית עוד מימי כהנה, על כהנה ועל כל מי שניתן לשייך אותו לכהנה, ולכן, לא בצדק, הוא חושש שחיבור איתו יבריח קולות, אבל הוא ממש, אני לא מבין אותו. ומה זה אומר על הציונות הדתית? מה זה אומר עליהם? רגע, רגע, אבל הם רצו ביחד. נכון. סמוטריץ', הבית היהודי ובן גביר, וקיבלו 5 מושבים בכנסת. ואם הם ירוצו ביחד, השלושה האלה הפעם, הם יקבלו את אותם 5 מושבים. אפשר להצביע, כאילו, להצביע שאני רוצה לדבר? כן, סליחה. לא, בסדר, לא, אם אתם מרשים, אני מצביע. אני יודע, תשמע, יש לך 4 תוכניות ביום. יש לך עוד 0-4. אני יודע שסוף היום, אתה עייף. אז יורם ואני נוסעים, איך הקישה? בנטל. תבואו גם מחר. מתחת לאלונקה. יפה, אז בואו נדבר על האלונקה הזאת של הציונות הדתית, כי אם סמוטריץ' היא מפלגה מורחבת, שמאוחדת ועוברת אחוז החסימה, ונכנס לכנסת, יש כאן סיכוי לממשלת 61. סיכוי גדול. גדול. והמהלך הזה שהם עושים עכשיו הוא מהלך התאבדותי. נועם התחברו לבן גביר, זה לא מספיק. חסר משמעות. לא, זה לא חסר משמעות, אבל זה לא מספיק. הם לא מתקרבים לאחוז החסימה. לא, אבל אין דבר כזה חסר משמעות, אני אסביר לך למה. כי אנחנו זוכרים לא מזמן שבנט לא עבר את אחוז החסימה. כמה היה חסר לו 1,000 ומשהו קולות. נכון. אז זה לא חסר משמעות. נכון, זה מזיק לאחרים. בדיוק, כל, שנייה. עכשיו, עכשיו, עכשיו. צריך את הסיפור הזה, צריך לשים ולומר אותו, כמו שאתה ידעת, כמו שאתה ידעת, אדון שפטל, לבוא ולהיכנס באיתמר בן גביר שהוא רץ לבד, צריך לומר את זה לסמוטריץ'. אתה, אדוני, בצלאל סמוטריץ' מסכן את מדינת ישראל. לא את ממשלת ישראל, את מדינת ישראל. אנחנו בתקופה מאוד קשה. אתה מסכן את מדינת ישראל על קשקשת. כי יש לך את האפשרות לקחת את הכמה קולות האלה ואיתם כמעט בוודאות לעבור, ואולי יותר טוב מזה. אבל ככה אתה מחזיר אותנו לאותו מצב, שוב לסבבים, ושוב, זה תסכים איתי. אני מסכים לגמרי. כשאני אומר שלאיחוד בין עוצמה יהודית לנועם אין שום משמעות, אני מתכוון לכך שאם הם רצים שניהם לבד, אין לזה שום משמעות, למעט הרס 40-50 אלף קולות. זה מדויק. העניין. בדיוק. אבל אין לזה שום משמעות במובן הזה, איחוד שאם הוא נשאר בפני עצמו, הוא רק מבזבז עשרות אלפי קולות של המחנה הלאומי. תגיד לי, יורם, אתה כבר ברכת את מרב מיכאלי לרגל היבחרה ליושב ראש פועלי ציון? לא, כי היא לא נבחרה ליושב ראש פועלי ציון, אלא פועלי ציון שמאל. שמאל, כן. אתה זוכר את הפלג? כן, יש פועלי ציון ויש פועלי ציון שמאל. עכשיו תראה, הם היו ימין לידה. אתה יודע למה מפלגת העבודה שהייתה לפני דור? למה דור? לפני 28 שנים, 44. ועכשיו בנס יהיה לה 4. בנס.
כי אני לא מקבל את הסקר שקר שפתאום חמש. היא בנס תעבור את אחוז החסימה, ולא בטוח. העובדה שזה המצב, זה בגלל שפעם זה היה בן גוריון, גולדה, אשכול, שרת, ספיר, אפילו רבין, פרס, ועכשיו זה מרב מיכאל. אגב, תודה לברור... הנכדה של הרוצח. תודה לברור, לא, יעזרן, לא, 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 לא. לזיגי, לכולם, כל מי שמצטרף כן. כאן וברכים אותנו על התוכנית. זיגי. כן, זיגי סטרדס אולי, לא? יפה, לא, כי לאבא, לא, של... לא. לאבא שלי קראו זיגי, זה יפה. כן? כן. יפה, יש גם אופטימטריז בחיפה, כן, זיגי כן, שאול. כן, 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 כן. הוא בטח רומני, אבל. שכחתי בכלל מה אני רוצה להגיד עכשיו, בלבלת אותי. כל המועמדים, בבחירות המקדימות במפלגת העבודה, אף אחד לא שמע על אף אחד. לא, אבל רגע, יש לי שאלה. מי הזיג זג זוג זג זיג זג זוג עכשיו? מי? תשמע, אני לא יודע כרגע מי הולך לעשות זיג זוג זג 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 זוג זיג. אני לא יודע, אבל... אני אגיד לך מי. אני אגיד לך מי. גדעון סער, ששמעתי שהוא חתם אצל שני ידידיי טובים, אופירה ברקוביץ'. בושה, איזה בושה. מה אתה מזכיר אותם פה? מה זה תמיד למעלה? סליחה, חתם אצל שני... זה, אתה בתוכנית שלי. חתם בשידור חי. חתם בשידור חי. על התחייבות לא לשבת... והוא בעד... אחדות. רגע, רגע, נכון. מרץ כן, מרץ כן, נתניהו לא. אחדות. אבל הם לא עשו בשכל שהם הכתימו. הוא כותב שהוא לא יישב בממשלה תחת נתניהו. הוא לא כתב שהוא לא יישב בממשלה עם נתניהו. הוא תמיד יכול להגיד. ראש ממשלה חליפי, זה לא תחת. זה אותה זה גם ראש ממשלה. זה גם ראש ממשלה. הם לא הכינו, הם לא הכינו, כולם אומרים הוא יצא אידיוט? לא! אתה מוכן. הם לא הכינו את המסמך הנכון, חברים. למילים יש כוח, יש משמעות, יורם יסביר לך. רק צריך לזכור שאם מסמך, אם הסכמים, אנשים לא יודעים בבית, אתם שומעים, עשו הסכם, נגיד, בנועם לבן גביר. כן. הסכם הוא לא מחייב. לא, עוד פי קולות מחייב. לא, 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 עוד פי קולות. הסכם פוליטי הוא לא בר אכיפה. לא בר אכיפה, נקודה עשור. וראינו כבר כאלה מלא שהיו שווים, אתה יודע, כמו בקשה שתעשה מזה תיירה, כן? מהקבלה. החבר שלנו הראשון שהוכיח כזה. בדיוק, בדיוק. עכשיו, בן גביר נמצא באותו מצב כל הזמן. הוא יכול לחפות את זה פעם שלישית. אני לא בטוח שנועם יעשו לו את זה, לא נראה לי שנועם עושים דברים כאלה, אבל המצב הזה יכול להיות, וגם המסמך הזה של גדעון, אם בפוליטיקה זה לא, פה בוודאי לא. עכשיו תסכימו איתי שניכם, שאם, למשל, בואו נעבור רגע, כי כל יום כתב לי כאן, הלל כתב כאן, לא הלל של ערוץ 20, אז אולי זה הלל, אבל הוא כתב כאן על ימינה, מה בנט יעשה. אני לא יודע מה בנט ילך יישב עם השמאל, הוא גמר את הקריירה. הוא לא יעשה את זה. פרשנות. הוא לא יעשה את זה, תראה. שמה לא יהיה זיג זג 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 זג. הוא לא הודיע גם, הוא לא התחייב, לא? שום סיכוי. תראה, בוא ניקח את התרחיש הגרוע. בנט, החרדים, סמוטריץ' ביחד, והליכוד, 58-9. למה בנט לא יעזוב אז את הגוש הזה וילך להקים ממשלה אחרת? כי אי אפשר. כי אי אפשר. אף אחד לא יגיד שבנט, ואתה יודע מה, גם גדעון סער, ילכו להקים ממשלה שעצם קיומה תלוי בקולות של המשותפת. עכשיו, בלי המשותפת... אולי עם הבאס לה... אבל, אולי עם הבאס. בלי המשותפת אין להם ממשלה. אם הגוש של הליכוד הוא 58-9, אם בנט, בנט, אם עוזב את הגוש הזה, הוא עוזב אותו לשום מקום. אין ממשלה. כלומר, מה שיקרה, שגדעון סער יצטרך לסחול לתוך הלכות. הגוש הזה, אחרת הולכים לבחירות מועד ה' וזה יהיה רק בגלל גדעון סער, גידי סכינאי ונדוסיס דגן. כבר הכנת לו חבל לרדת מהעץ? אני לא יכול לסחוב את מדינת ישראל למערכת בחירות חמישית. אבל זה מה שהולך להיות, או שנתניהו, תראה, אפשר להגיד מעכשיו באופן ודאי, אחרי הבחירות הבאות, או שנתניהו מרכיב ממשלה או שהולכים לבחירות מועד ה', ולמה? הסברתי לפני דקה. עכשיו, אתה, שניכם, אני שואל אתכם שאלה, אוקיי? אני לא היינו פה בחודשיים האחרונים, אני לפני חודש מאוד התרגשתי בתור אחד שחושב שיש פה דו-קיום נפלא, מאוד התרגשתי מהברית הנרקמת בין נתניהו לבין אבאס, עוד יותר התרגשתי מהביקור של נתניהו במועצות ערביות. מה זה נראה לי מתרגש כמו גול של הפועל תל אביב, אתה נראה לי. התרגשתי באמת. ואני שואל אותך, כמה קולות הליכוד יקבל מהערבים אזרחי ישראל? תראה, לי יש... שאלה טובה, אני חייב לומר. לי יש מצפן מצוין. כן. באור עקיבא יש מוסך שנקרא מוסך אורות. לטעמי, הפחח הכי טוב בארץ. מה שמו? כל המוסך זה ערבים, כולל הבעלים של המוסך, מוסטפה. מוסטפה. עכשיו, והוא מספר לי, אח שלו,
שעובד, כן. שהוא ממש עובד בפחחות. כן. אח שלו מספר לי שהייתה משלחת של המשותפת לפני שבועיים בפורדיס, וגירשו אותם. גירשו אותם. וגירשו אותם. בפורדיס? כן. ליד זיכרון. עכשיו, כן. הם אומרים לי שהמוני ערבים הולכים להצביע בעד הליכוד. אינשאללה. דרך אגב, המוסטפה הזה הראה לי תמונות שלו, והוא ערבי מוסלמי, הראה לי תמונות שלו באומן. עם תלית. באמת, טוב. הכל באומן. זה נראה לי... והוא אומר לי, הוא אומר לי שעשרות אלפי ערבים יצביעו הפעם ליכוד. אני מעריך, אני מעריך בין 50 ל-70 אלף קולות בציבור הערבי יצביעו בעד הליכוד הפעם. שנייה לפני הפסקה, המון תגובות, אנחנו נשתדל כמה שיותר. אבנר חזן כותב, לדעתי הוא יקבל 5 מנדטים מהמגזר הערבי. אה, לא, לא. כן, 5, זה אסור לא לעשות בחירות ישר. אם זה קורה, אני מתאסלם. כן, טוב. טוב, צריך לומר, וגם, אתה יודע, אני ראיתי כאן תגובה, ואני חייב, בתך מתי אני לא אקריא, אבל אני חייב לקריא אותה. כן. כתבו כאן שסמוטריץ' זה אנטי ספרדי, ו... אני לא יודע, לא יודע. מה, בואו, תסתכלו על הרשימה. לא, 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 לא. לא יודע, קראתי. לא, שנייה, אז אני אענה לך על זה. אני בתור אשכנזי קורא את זה. אני אענה לך על זה. אם המועמד מטעם עוצמה יהודית היה ידידי הטוב ברוך מרזל, אז סמוטריץ' גם היה מתנגד. לא בכל מקום צריכים לדחוף. אני אומר לך, אני אגיד לך, ממש הם שונים בדעותיהם, כאילו ממש מקצה לקצה. נכון, אבל לא אתה מעדתי. אגו, נקודה. אגו או רצון להתחבר לבנט. זה מה שיש את הסמוטריץ', לא רואה שום דבר. סנוביזם. לא, ההבדל היחיד בין סמוטריץ' לאיתמר בן גביר, זה שסמוטריץ' מספיק צעיר, ובתור ילד תאב פוליטיקה, הוא קרא את הפסיקות השגויות והמרושעות של בית המשפט העליון, למי מותר לרוץ ולמי אסור לרוץ. ואז הוא למד את זה והפסיק להתנהג כמו שהוא היה רוצה להתנהג. זה כל ההבדל ביניהם. בסדר, אבל גם צריך להיכנס ולטפל במדינה ולא ללמוד להתנהג. נלמד אחר כך. קודם כל בוא נרים את המדינה. אם הוא חושב בתור מנהיג מפלגה שמבחינה אלקטורלית זה נזק, טוב, מה יעשה? הפסקונת אחת, אחת, כן. אחת, אחת מיד אנחנו חוזרים, מיד, קפה, תן, נתארגן, כבר חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, כאן בקיסריה, ליד ביתו שקרוב לבית של יורם שפטן. 800 מטר. יפה כאן, צריך... 800 מטר. 800 מטר. טוב, באוטו זה היה הרבה יותר רחוק. וכמה מהבית של נתניהו? 4 קילומטר. 4 קילומטר. בסדר. חשבתי שאתה רוצה לשאול כמה להפגנות. כבר נגמרו, לא? יש עוד הפגנות? זה הפגנות, הם עוד לא התחילו, זה לא הפגנות. מהקצה הדרומי של קיסריה לקצה הצפוני, 5 קילומטר בדיוק. רגע, רגע, הפגנות, הפגנות. אני רציתי לדבר איתכם דווקא על משהו אחר, אבל בואו, העלית את ההפגנות, בואו נדבר על ההפגנות. ראיתם את הסיפור של החרדים היום עם הלוויה? כן. וכולנו באמת, זה מזעזע, אין בכלל ספק, אבל רגע, רגע, שפטל, רגע, אני רואה אותך כבר בא לטרוף אותי. רגע, לא, לטרוף לי את המילים. זה מזעזע. זה, אבל אני לא רואה שם שום הבדל בין זה לבין בלפור. בדיוק, זה בדיוק. עכשיו תשים לב. כל מפר התקנות של הסגר, חרדי, תשאל אותו למה אני מפר, הוא יגיד לך מיד ובצדק. מה, תלמוד תורה לא והפגנות כן? מה אפשר להשיב לו? איזה תשובה נורמלית, הוגנת וישרה, אפשר לתת למי שאומר, מה פתאום תלמוד תורה לא, והפגנות של הספסוף אדום כן. מסכים איתך בדבר אחד, אבל דבר שאני אגיד לך שני דברים. א', בוא נתחיל בזה. כמה אחוז ממוסדות התלמוד של החרדים פתוחים בימים האלה? אם בוויינט אני קראתי ש15, אז כנראה פחות מ10. בוא נתחיל מזה. ב', אחי החרדים שפותחים את תלמודי התורה והולכים ללוויות, אני אומר לך, ואני אומר את זה באדם, לא נגדם, לא היו צריכים את התירוץ של בלפור. התירוץ של בלפור נותן להם איזה מעמד מוסרי, מסכים איתך. בדיוק. אבל הם היו עושים את זה בכל מקרה. דוס וישכנישת, אני לא שלישי, יודע. דבר שלי, אני יודע. ודבר שלישי, אני אגיד לך, בן אדם צריך להיות עקבי. אם הוא נגד הפגנות, הוא צריך להיות גם נגד לוויות. אם הוא בעד הפגנות, שיהיה בעד לוויות. זה הכל. בקיצור, בגץ. בגץ. מי שאשם בכל המצב הזה, זה בגץ. דרך אגב, לא לשכוח את זה לרגע. למה בגץ? ממשלת האחדות שהחליטה שמותר הפגנות. לא, זה לא ממשלה החליטה שבגץ. למה? כן, לא נכון. אנחנו הולכים לבחירות פעם רביעית,
בראש ובראשונה, לא בגץ, רק בגלל, נכון. בראש ובראשונה בגלל הדיקטטורה של בגץ, נכון. מה היה סיבוב א', פסק הדין של בגץ, נכון. בעניין גיוס תלמידי ישיבה, בידיעה ברורה של האנשים האלה, שהם פוליטיקאים משופשפים ומאוד מתוחכמים, שהמערכת הפוליטית לא יכולה להסכים על חוק גיוס, לא יכולה, אין 61 בת שום צורה, בת שום חוק, כן? ולכן המערכת הפוליטית מדרדרת לכאוס, מה שמחזק את הדיקטטורה של בגץ. טוב, בואו נחזור לאדון ליברמן. אמרנו חרדים, אז מה יש לו לדבר חוץ מזה? לא נשאר לו כבר. לא, הוא, זה החוצפה. זה הזיגזג, זוגזג, זוגזג. לא, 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 לא. הוא החוצפה בהתגלמות הכי ברברית שלה. הוא זה שאמר, לפני כל סגר, חבר'ה, תעשו מה שאתם מבינים. לא מה שהממשלה אומרת לכם. והוא הראשון שמתנפל על החרדים, ורק על החרדים... גם על החיסונים, הולך להתחסן גם היום. רגע, רגע. רק על החרדים, שאלה מהם שמפירים את התקנות של הסגר. כלומר, איזה... ושים לב, באולפנים, אף אחד לא יתקיל אותו עם זה. כשהוא מתנפל על החרדים, אף אחד מהספסוף האולפנים, המחבל או תקשורתי, לא יגיד לו, אדון ליברמן, מה אתה רוצה מהחרדים? הרי הם שומעים בקולך. הם עושים מה שהם חושבים לנכון. נכון. מבחינת ההיגיון שלהם. מה אתה רוצה מהם? משהו. הם שמעו את ההיצע שלך. יש בזה משהו. והוא גם מקורב אליהם, אז באמת כן. שמעו. לא, נכון. גם... יפה. שנים, יפה. שנים הם היו בעלי ברית הכי קרובים בפוליטיקה הישראלית. הברית, ליברמן דרי, כן? זה ברית של 20 שנה לפחות. היא הייתה גם עד לרשות עיריית ירושלים. עכשיו, מה זה האיחוד הלאומי היסטורית? זה ליברמן. נכון. פלוס כיפות סרוגות. כן, נכון. פלוס כיפות סרוגות. הם רצו לבחירות של תפשין סמך ג' 2003. אז זה כן? וקיבלו 7 מושבים. אז זה כן זיגזג, זוגזג, זיג. זה זיגזג אדיר, אבל זה לא מעכשיו. איך, איזה זיגזג זה? זג, זוג, זג, זיג, זוג, זג, זיג. אבל זה... ביקשו את זה בספר הפנים, נתת את זה בלי שביקשתי, תודה רבה. אבל זה לא מעכשיו. זה כבר בין 2.5-3. כמה ליברמן מקבל? זה גדול מאמרי, גדול חוזה הבחירות שהכרתי. 5-6. אתה לארג' היום. אני מקווה. תראה, אני תמיד משתדל. כמו שאני לא חושב שאפילו דונלד טראמפ רצה שהוא ינצח בבחירות יותר מזה שאני רציתי שהוא ינצח. נכון. אבל יש לי איזה מין תכונה מטומטמת שאני משתדל תמיד לראות גם את המצוי, לא רק את הרצוי. ואני חצי שנה לפני הבחירות, לרבות בתוכנית הזאת, אמרתי עשרות פעמים, הטיפול שלו בקורונה יביא להפסד שלו בבחירות. יש לי שאלה אחרת אליך. אני מעריך, אני, אין דבר שהיה עושה אותי מאושר יותר בליל הבחירות, ליברמן לא עבר את אחוז החסימה. יש לי שאלה אליך, יש לי שאלה אליך. מכיוון ששר תפס את המקום של ליברמן בסיסמה, רק לא ביבי ואני לא יושב עם נתניהו וזה, וליברמן קצת בחודשיים, שלושה האחרונים נרגע, כבר לא אומר את זה ולא שואלים אותו, האם הוא בדרך חזרה? האם אתה רואה מצב, נכון, לא, שאולי לא בדרך חזרה? אותו, לא, לא שואלים אותו מסיבה מאוד פשוטה, כבר אחרי הסיבוב ד' כן. התברר שהוא כבר לא יותר לשון מוזניים. אז אני אגיד לא לך את זה ככה, אם יהיה, או... אם יהיה נתניהו הפניות... 61, הוא ינסה להזדחל. אם יהיה לו פחות, נתניהו יעדיף בחירות ולא להיות תלוי בליברמן. נכון. אוקיי. זה אין בכלל שאלה. זה אתה אומר, אתה קורא מחשבות או לא, שאתה... לא, היגיון כן, פשוט, היגיון, לא צריך להיות כן. פה זה. אבל בואו, בוא, לפני סיום ככה, אני אשאל אתכם, הייתם היום בית המשפט? אומר לאדון מנדלבליט, אלו, תביא את מה שהשחרת ואת המקור, בוא נראה אם זה דומה, אני כבר לא מאמינים לך. נכון. לא מאמינים לו. אנשים לא מבינים את החשיבות של העניין הזה, סליחה יורם. כן. האישור של יועץ משפטי לפתוח בחקירה, שהוא על פי חוק יסוד, זה לא סתם צטלה. בלי זה, זה באמת, אני אתחיל להאמין שזאת הפיכה שלטונית. אתם לא מספרים ליועץ המשפטי לממשלה שאתם פותחים חקירה ובדיעבד, או לא בדיעבד, הוא לא מאשר. זה דבר שצריך, זה דבר, הוא לא יפיל את כתב האישום, אבל הוא אמור להפיל. אבל יתרה מכך, איפה נשמע, הרי היום מוסכם על הכל, אין הוראה בכתב. כן. אין הוראה בכתב. עכשיו תראה, כולנו יודעים, אבן יסוד במשפט הפלילי צריך למסמך בכתב,
כל פעולת חקירה ללא יוצא מן הכלל. אבל פעולה של פתיחת חקירה נגד ראש ממשלה, שחוק יסוד קובע שרק היועץ המשפטי יכול להחליט עליה, היא לא תהיה בכתב. למה אתה הורס את השולחן? היא לא תהיה בכתב. איפה נשמע דבר כזה? אתה מקבל שום דבר במדינה אם אתה לא דופק את השולחן, אתה לא יודע. הנה עוד אחד. אמרו לי שתיזהר על הכתף שלא תעשה לי בכתף עם החיסון. בסדר, אתה יכול לעשות, לא נמות העולם, אבל הכל בסדר. נותרה לנו דקה וחצי ככה קצת וזה. עוד פעם, אני רוצה על העניין הזה של נתניהו, באמת לסיום. אנחנו רואים כל יום וכל יום שעובר, שנוגסים עוד במנדלבליט. בהגשת כתב האישום הזאת, איך שהיא נראית. תגיד, אין פה איזה עניין אולי של השופטים, זה הרי המחוזי. אתה לא תגיע לעליון, אדוני? ככה לא עובדים? תראה. בקצרה? אני לא מוציא, תראה, קודם כל, אל נשכח לשנייה. השופטים האלה נבחרו בפינצטה, תוך הדחתו של השופט פרקש, חובש כיפה, נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים, המועמד הטבעי לא רק להיות בהרכב, אלא לשבת בראשותו. לכן אני מאוד חשדן. אני מאוד חשדן. זה שהתיק הזה התרסק למעשה בהיבטים רבים עוד לפני שהוא התחיל, זה עובדה משפטית, עובדתית מוחלטת. אבל זה לא אומר עדיין שנתניהו זכה במשפט. אני מאחל לו מכל ליבי, אבל ממש זה לא הזמן לפתוח בצהלה. אז רץ לנו מהר, רץ לנו הדרך מהר. תודה רבה שהייתם איתי קצר. ולעניין, איך שאומרים. גם אחר אנחנו נהיה עם האולפן הפתוח בעשר, כל ערב. תהיו איתנו חברים. אחרינו עדן הראל, אחלה תוכנית. כדאי לכם לצפות. המשך צפייה מענה.